יושב ראש מפלגת יחד, חבר הכנסת אלי ישי. איש אמיץ, איש אמת, איש שאוהב את עם ישראל ותורת ישראל. פשוט חברי למפלגה, אלוף משנה במילואים, הרב משה יגר. פשוט תלמידי החכמים שנמצאים כאן באולם, ברשות מוריי ורבותיי, ברשות שמיים. כמה תורה יש כאן, כמה עוצמה יש כאן, כמה מסירות נפש יש כאן, כמה ואהבת את השם אלוקיך יש כאן, בכל לבבך ובכל נפשך. שנינו בכל נפשך, אפילו נוטל את נפשך. אפילו שאתה צריך לקבל החלטה בדמדומי שחר מעבר לקווי האויב ולהיכנס לתופת, להיכנס לאש ולחלץ את גופות חבריך. אבל שנינו גם בכל נפשך, אפילו לעמוד יחידים מול הקואליציה למען ואהבת לרעך כמוך. הערב הזה שנינו בכל נפשך שפעמים ביטולה היא קיומה. אפילו תבטל תורה בעבור כבודה של תורה, בעבור אהבתה של תורה, בעבור אהבתם של ישראל, שהיא אהבת השם. ואהבת את השם אלוהיך בכל לבבך, בכל נפשך ובכל מאודיך. בשנתיים האחרונות בפוליטיקה לא קיבלנו את התורה, לא הרמנו את קרנה של תורה, ובני התורה נעשו פלילים. בפוליטיקה כן, לא תמיד מסרנו את הנפש על כבודה של תורה, לא מסרנו נפש על כבודם של הרבנים והרבנות. בשנתיים האחרונות זהותה היהודית של מדינת ישראל הפך למסע ומתן. בשנתיים האחרונות הסטטוס קוו הפך כאסקופה נדרסת. בשנתיים האחרונות קדושת המשפחה היהודית, קדושת התא המשפחתי, נפרץ ולפעמים חולל. אנחנו כאן כדי למסור את הנפש, ובמקום של אנשים להשתדל להיות איש. ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך, בכל נפשך ובכל מאודיך. ברור לכם חברים שהיום יחד היא המפלגה הדתית המאוחדת הימנית בכנסת ישראל. אנחנו לא מתרשים איתה. המפלגה היחידה שתהיה לה אחריות אמיתית על זהותה היהודי של מדינת ישראל. המפלגה היחידה האמיתית שתהיה לה מסירות נפש על גורלה של מדינה יהודית. המפלגה היחידה, מפלגת יחד, שלא תברח, כן, שלא נברח מתפקיד השכפ"ץ היהודי של מדינת ישראל. חברים, אנחנו עושים כאן היסטוריה. זו התחושה, אנחנו עושים כאן היסטוריה. בפעם הראשונה דתיים לאומיים,
חרדים, מסורתיים, חוו יחד מתוך תחושת שליחות אמיתית. אנחנו עושים פה היסטוריה, זו התחושה שצריכה להיות לנו כאן. אני רוצה לכבד את כבוד הרב מיכאל היאש, נציג מפלגת יחד בכנסת ישראל. ברוך הבא.